המשפט נתחיל גבוה, לאט לאט נרד, יכול לעלות לכם הרבה יותר ממה שאתם חושבים. בואו ניקח דוגמה פשוטה. נניח הדירה באמת שווה 1,850,000. אבל המוכר אומר, בואו נפרסם ב-2.50 ולאט לאט נרד. בחודש הראשון באמת 2.50. אבל מעט פניות, הרבה קונים מדלגים. למה? כי הקונים הרציניים מכירים את השוק, והם רואים שהמחיר לא ריאלי. אחרי חודשיים מורידים מחיר, והמחיר החדש זה 1,950,000. אבל עכשיו מתחילה השאלה, רגע, למה הדירה עדיין לא נמכרה? חודש שלישי כבר ירידה ל1,850,000. המחיר הוא נכון, אבל הנכס כבר שרוף. ואז כשסוף סוף מגיעים לשוק, זה מרגיש כמו נכס שיש איתו בעיה. ואז מה קורה? הקונים מתחילים ללחוץ עוד. ואז במקום למכור נכון ולהגיע לתחרות על הנכס, המוכר מתפשר ומקבל הצעות של 1,790,000. תמחור גבוה לא מעלה את הערך של הדירה. הוא רק מוריד את כמות הקונים הרציניים שרואים אותה בזמן הנכון. רוצים לדעת בכמה לצאת לשוק עם הדירה שלכם? שלחו לנו הודעה ונעשה לכם בדיקת שווי ראשונית.